שלום לכולם. קורה לפעמים שעומדים מול תמונה ופשוט מרגישים שהיא עובדת, שהיא תופסת את המבט ולא מרפה. אז זהו, שיש שפה סודית שגורמת לזה לקרות. שפה בלי מילים. והיום אנחנו הולכים ללמוד לדבר אותה ביחד. ננסה להבין איך אמנים גורמים לנו להרגיש, להתחבר, לזכור, הרבה אחרי שכבר הפנינו את המבט. אז יאללה, בואו נצלול פנימה. מה בעצם מבדיל בין, אתם יודעים, סתם צילום, ליצירת מופת שפשוט אי אפשר להוריד ממנה את העיניים? זה הנושא? אולי התאורה? הצבעים? כן, כל אלה חשובים, בטח. אבל יש משהו שהוא עמוק יותר, איזשהו כוח מארגן שפועל שם, מאחורי הקלעים, וזה הסוד. זה מה שהופך אוסף של פיקסלים לחוויה של ממש. והמילה הזאת, המפתח לכל הסיפור, היא קומפוזיציה. זאת התשובה. אפשר לחשוב על זה כמו על הקוריאוגרפיה של התמונה. כן, ממש ככה. הדרך שבה כל האלמנטים, כל הרקדנים, מסודרים על הבמה. והאנלוגיה למוזיקה פה היא פשוט מושלמת. כי מה שמרגש אותנו זה לא טוב בודד, נכון? זאת ההרמוניה, זאת המנגינה שנוצרת כשהצלילים מתחברים יחד. אז קומפוזיציה בעצם היא המנגינה השקטה של התמונה. וכאן, בדיוק כאן, מסתתר כל הקסם. כי קומפוזיציה זה לא סתם עניין של לסדר יפה את הדברים בפריים. לא, זה הרבה יותר מזה. זאת שפת גוף. האמן בעצם משתמש בה כדי ללחוש לנו לאן להסתכל קודם, מה להרגיש, איזה סיפור נגלה, אם רק נמשיך להתבונן. בסופו של דבר, היא לא בונה תמונה, היא בונה חוויה. אוקיי, אז איך עושים את זה בתכלס? בואו נתחיל מהיסודות, מהבסיס של הבסיס. החלק הראשון הוא להבין איך בכלל לוכדים את תשומת הלב, ואיך יוצרים סדר ויזואלי ברור, בתוך מה שלפעמים יכול להיראות כמו כאוס מוחלט. טוב, אז הכלי הראשון והכי בסיסי הוא מה שנקרא מוקד תשומת הלב. תראו, בכל תמונה חזקה באמת יש עוגן, מגנט ויזואלי אחד. זה האלמנט הזה שפשוט אי אפשר לפספס. זה מרגיש כמו מרכז הכובד של כל היצירה. זאת הנקודה הראשונה שהמבט שלנו נוחת עליה, וזו התחנה שממנה כל המסע הוויזואלי שלנו מתחיל. והדבר המדהים הוא שיש פשוט אין סוף דרכים ליצור את המוקד הזה. זה יכול להיות למשל ניגוד דרמטי בין פנים מוארות לרקע חשוך לגמרי. זה יכול להיות כתם צבע אדום בוהק שפשוט צועק מתוך סביבה רגועה ושקטה. זה יכול להיות משחק מסתורי של אור וצל, או אולי הדבר הכי חזק שיש, זוג עיניים שמביטות ישר החוצה מהתמונה ונועצות בנו מבט. זה תמיד עובד. הנה תרגיל קטן למחשבה. בפעם הבאה שעומדים מול יצירת אמנות, שווה לנסות את זה. לעצום עיניים לשנייה, לקחת נשימה ולפתוח אותן. מה הדבר הראשון שהעין נתפסה בו? הנקודה הזאת, הדבר הראשון שקפץ לתודעה, זה מוקד תשומת הלב. האמן תכנן את הנחיתה הזאת בדיוק, אבל בדיוק שם. יופי. העיקרון הבא הוא איזון. תמונה טובה צריכה להרגיש, נכון, יציב. היא לא אמורה לתת לנו את התחושה שהיא, אתם יודעים, נופלת לצד אחד, או שהיא כבדה מדי למעלה. האיזון הזה הוא בעצם חלוקה הרמונית של מה שנקרא משקל ויזואלי. וזאת תחושה כמעט פיזית, מין אינטואיציה כזאת שאומרת לנו שהכל במקום שלו. עכשיו, יש שני סוגים עיקריים של איזון. הראשון והפשוט יותר הוא איזון סימטרי. זה כשהצד הימני והשמאלי הם כמעט תמונת מראה. זה יוצר תחושה מאוד רגועה, מסודרת, לפעמים אפילו מלכותית. אבל, מה קורה כשהאמן רוצה ליצור יותר מתח, יותר עניין? כאן נכנס לתמונה האיזון האסימטרי. והוא הרבה יותר מתוחכם. פה צד אחד יכול להיות כבד יותר, נגיד עם דמות גדולה, אבל הוא מאוזן בצד השני על ידי משהו קטן אבל חזק, כמו כתם צבע בוהק או פרט מעניין. וזה מה שיוצר את התנועה, את הדינמיות. ועכשיו בואו נדבר על אחד הכלים הכי מפורסמים והכי חזקים שיש, חוק השלישים. בואו נדמיין שאנחנו מחלקים את המסך לרשת כזאת של X עיגול. אז חוק השלישי מגלה לנו סוד קטן. הנקודות שבהן הקווים האלה נפגשים, אלה נקודות הכוח המגנטיות של התמונה. לשם העין שלנו נמשכת באופן טבעי. בגלל זה, במקום למקם את הנושא המרכזי בול באמצע, כמו בתמונת פספורט משעממת, אם מזיזים אותו לאחת מארבע נקודות המפגש האלה, קורה קסם. פתאום התמונה מרגישה הרבה יותר חיה, יותר טבעית, ופשוט נעימה יותר לעין. זה טריק ממש פשוט, אבל עם השפעה אדירה. לגמרי שווה לנסות את זה בצילום הבא שעושים. אוקיי, אז עד עכשיו דיברנו על איך למשוך את העין וליצור יציבות. עכשיו בואו נעבור לשלב הבא שהוא מרתק לא פחות. איך גורמים לעין לזוז בתוך התמונה? זאת אומרת, איך הופכים את ההתבוננות למסע של ממש, ולא רק למבט סטטי קפוא. זה המקום שבו נכנסים לתמונה קווים מנחים. אפשר לחשוב עליהם כמו על שבילים, או אפילו כבישים מהירים שנבנו במיוחד בשביל העיניים שלנו. לפעמים הקווים האלה הם מאוד ברורים, שביל שמתפתל, גדר, קרן אור,
ולפעמים הם רק מרומזים, כמו כיוון המבט של דמות. אבל התפקיד שלהם תמיד זהה, לתפוס את המבט שלנו ולהוביל אותו ממש יד ביד, ישר ללב של הסיפור, אל מוקד העניין. זה פשוט תיאור כל כך קולע, נכון? סימני דרך. אלו ממש שלטי הכוונה בתוך היצירה. האמן בעצם שותל אותם שם כדי לוודא שאנחנו לא נלך לאיבוד בין כל הפרטים, אלא נגיע בדיוק, אבל בדיוק ליעד שהוא הכין עבורנו. ועכשיו, לעיקרון שאולי שמעי קצת הפוך על הפוך. החשיבות של מה שאין בתמונה. כן, מה שאין. חלל ריק או negative space. זה האזור הזה שבו לכאורה לא קורה כלום. אבל הכלום הזה הוא אחד הכלים הכי חזקים שיש. הוא מאפשר לעין שלנו לנוח לרגע, הוא נותן לתמונה כולה לנשום, והכי חשוב, הוא גורם לנושא המרכזי לזרוח בעוצמה אדירה, ממש כמו יעלום על כתיפה שחורה. ואם אנחנו חוזרים רגע למוזיקה, זה פשוט כל כך מדויק. הרי הפאוזה, ההפסקה הקטנה בין הצלילים, היא זו שנותנת להם את המשמעות. השקט הוא לא היה היעדר מוזיקה, הוא חלק בלתי נפרד ממנה. וזה בדיוק, אבל בדיוק אותו הדבר באמנות חזותית. החלל הריק הוא השקט הזה, שמעצים את הסיפור ונותן לו עומק. אז מה קורה כשמחברים את כל זה יחד? את הקווים המנחים, את החללים הריקים, את מוקדי העניין, מקבלים דבר שנקרא תנועה ויזואלית. זו הקוריאוגרפיה של המבט שלנו. קומפוזיציה טובה יוצרת מין מסלול טבעי, ריקוד קטן שהעין שלנו רוקדת על פני התמונה, והרבה פעמים אנחנו בכלל לא שמים לב לזה. אנחנו נעים מהבהיר לכהה, מהגדול לקטן, ובלי לדעת אנחנו בעצם קוראים סיפור תוך כדי תנועה. יופי. אז עד עכשיו דיברנו על מילים הבודדות של השפה החזותית. עכשיו בחלק האחרון, בואו נראה איך כל הכלים האלה מתחברים יחד כדי לבנות משפט שלם, כדי להפוך אוסף של צורות וצבעים לסיפור. סיפור שלם ומרתק. אז בואו נחשוב על האמן לרגע כמו על במאי. העיקרון שמנחה אותו נקרא היררכיה ויזואלית. והרעיון הוא די פשוט. לא כל שחקן על הבמה חשוב באותה מידה, נכון? האמן מחליט עבורנו מי הכוכב הראשי, שזה כמובן יהיה מוקד העניין, מי הם שחקני המשנה, ומי הם רק הניצבים שיוצרים את הרקע, את האווירה. וזו שוב אנלוגיה מבריקה, כי אפשר לחשוב על זה כמו על משפט כתוב. במשפט יש נושא ונשוא, אלה המילים המרכזיות שאי אפשר בלעדיהן. נכון? ואז יש מילות תיאור שמוסיפות צבע, ויש את ההקשר הכללי. אז קומפוזיציה טובה בונה משפט ויזואלי בדיוק באותה הדרך, עם סדר חשיבות ברור שמאפשר לנו להבין את המסר באופן מיידי. אז הנה, זהו. כל הקוד פרוס לפנינו. זאת השפה במלואה. תראו איך הכל מתחבר. הכל מתחיל במוקד העניין שתופס אותנו. האיזון נותן לתמונה יציבות, קרקע. חוק השלישים מכניס חיים ודינמיות. הקווים המנחים לוקחים אותנו למסע מתוכנן, והחלל הריק הוא נותן לנו אוויר לנשימה. וכל זה יוצר תנועה זורמת, הכל מאורגן על ידי היררכיה ברורה, כזאת שמבטיחה שהסיפור יסופר בדיוק בסדר הנכון. אז בפעם הבאה שהמבט יתקל בציור במוזיאון, או בצילום בעיתון, או אפילו כשמצלמים משהו בטלפון, כבר לא נראה רק אוסף של אובייקטים. אפשר יהיה לראות את השפה, להבין את הסיפור שהאמן ניסה או שאנחנו מנסים לספר. והשאלה המעניינת באמת היא, עכשיו כשהמפתח הזה בידינו, אילו סיפורים חדשים יתחילו להיווצר ולהיספר בעולם? תודה רבה שהייתם איתי.